הפעם נסוג במספר 19. 19 רוצה לומר כל מקום שאנחנו עוסקים בצניעות, בהסתר, אנחנו נעסוק במספר 19. לדוגמה, אם אנחנו מסתכלים על שם הוויה, י' כ' ו' כ', נמצא את המספר 19 תמיד בצד המוסתר. כלומר, שם הוויה י' כ' ו' כ' זה 26, החלק הנסתר הוא יהיה 19. החלק הגלוי י' כ' במילוי זה 26, ו' כ' במילוי זה יהיה 19. החלק הפנימי שוב יהיה 19. בסדר? הנה שם הוויה, ועכשיו אני כותב את המילה י', י' ו' ד', A א', ו' א' ו', A א'. ככה צריך לכתוב. ככה אומר הרמב"ם. כל פעם שהוא כותב את המילה י' כ' ו' כ', הוא מפרט. הוא כותב את האותיות י' ו' ד', A א', ו' הוא כותב ו' א' ו', A א'. הנה החלק הפנימי הוא 19. החלק הגלוי הוא 26, 13 ועוד 13. עכשיו נפרק את זה לשתיים, בצורה שונה. החלק הגלוי זה החלק הראשון, זה י' כ', זה י' זה. הנה A, זה שווה 26. החלק הנסתר, ו' 19. או החלק הפנימי, עם י' ו-A זה יהיה 26, החלק הפנימי יהיה 19. זה יהיה גם במילה אחד, וזה הפלא הגדול. הנה אתם רואים כאן את המילה אחד, זה 13, אבל החלק הפנימי של אחד זה 19 כפול 50. והפלא המושלם הוא שהחלק הפנימי גם כאן, ח', הנה כאן האות ח', זה 19 כפול 22. אז זה באמת הסוד של חווה ואדם. חווה זה 19, אדם זה 45, זאת אומרת שהחלק הפנימי, כל זה ביחד, י' כ' ו' כ' שווה 45, אז בפנים זה 19, בחוץ זה 26, זה השיעור המלא של האדם בעולם. אם כן ראינו איך ה-19 הוא תמיד נמצא בחלק הצנוע. ואכן, חווה נלקחה מהצלע. צלע בגימטריה זה 190. היא נלקחה, היא 19 שנלקחה מ-190, 10%, אבל זה יותר מזה. אם נאסוף את כל המספרים, 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4, עד 19, זה יהיה שווה 190. אז זה מתאים באופן קטגורי. בואו נראה עכשיו, כאשר נעסוק בצלע, כשבן אדם מתחיל להיבנות ממנו. ויקח אחת מצלותיו. מצלותיו זה 19 כפול 34. ויקח אחת זה 19 כפול 28. אגב, ויקח אחת מצלותיו, במילוי זה פלא מופלא, שראוי לעורר עליו שזה 7 כפול 7 כפול 7 כפול 7, 49 בריבוע. כאשר כל אחד מהמרכיבים כאן הוא יוצא מן הכלל, אחת מצלותיו זה 42 בריבוע. זה משהו יוצא מן הכלל. ועכשיו נראה שכאשר אנחנו עוסקים במוות, אנחנו תמיד נעסוק ב-19. ויגבה וימות. ויגבה זה 19 כפול 5, וימות זה 19 כפול 24. או, לדוגמה, כשעוסקים בצניעות, ופרסת את כנפיך על אמתך. אז זה בדיוק, פרסת את זה 19 כפול 73. כנפיך על אמתך זה 38 אפילו במשולש, כלומר שזה 19 כפול 39. שהרי כאן עוסקים כאן בתופעת האהבה.
אהבה זה 13 כפול 3. אז זה מאוד מאוד מושלם. בואו נראה פרשה שעוסקת כולה במימד של הצניעות. ניקח אותה. זה חם בן נוח, שהוא בוודאי שייך לעולם החומרי היצרי. לחם היו ילדים. מי אלה היו הילדים שלו? פוט, כנען, מצרים. פוט זה 19 כפול 5. כנען זה 19 כפול 10. מצרים זה 19 כפול 20. אתם רואים שיש כאן מבנה מתמטי מסודר. בין פוט לכנען יש 95, בין כנען למצרים יש 190, בשלב הבא, מצרים, מה יהיה אם אני אוסיף עוד 190 על מצרים? אני אקבל את המילה רשע, שזה באמת הדיוט התחתונה של הבריאה. ועכשיו, כאשר נעשה את זה במילוי, נקבל תופעה עוד יותר מעניינת. אצל פוט, גם המילוי הוא מתחלק ב-19. והנה במצרים, שזה המקום הכי בולט שעוסקים בו, היה שם אדם בשם כהן און, ושמו פוטיפר. כהן און זה 19 כפול 3. פוטי במילוי זה 19 כפול 27, ופרא זה 19 כפול 39. אותו דבר אצל שכם. שכם, אבי חמור, זה 19 כפול 33. ואצל העולם המצרי, זה 7 פרות הטובות, 7 שנים, 7 שיבולים הטובות, 7 שנים, זה 19 כפול 2. וכמובן, המילה עבד, זה 19 כפול 4. ויש מאמר חז"ל שאומר, נכנס יין, יצא סוד. נכנס הגפן, גפן זה 19 כפול 7. והדבר המעניין ביותר, זה כשאתה, וזה כנגד זה, חברון, 7 שנים נבנתה לפני צוען מצרים. חברון זה 19 כפול 14. 14 זה של דוד. זה נפלא. לפני צוען, זה בדיוק כמו מצרים. הנה בואו תראו סוטה, שחטא בחטא הצניעות, נאמר עליה, ירחך נופלת בטנך צבא. כאן זה פגם ב-19, וגם פגם בשם הוויה, 19 כפול 26. בואו תראו דבר מעניין. ניקח את המילה למשל אינבל. מה זה אינבל? זה החלק הפנימי של הפעמון. כלומר, החלק הצנוע. והוא באמצעות הצליל, שהוא מכה מצד לצד, אנחנו שומעים את הקולות שלו. והנה ניקח את המילה אינבל. הנה זה הגימטריה של אינבל. זה 19 כפול 8. אבל אינבל באופן מלא, זה 19 כפול 19 כפול 2, הוא מכה משני הצדדים. וזה, ואם תיקחו, אז תמצאו כאן סודות גדולים מאוד באינבל. זה שם שכשאתה הולך איתו, אתה רואה שזה יהיה כלל גורף. 19 יכיל את החלק הפנימי. אז אמרנו שחווה זה 19. אבל מכיוון שאצל חווה, המהות הזאת של הצניעות היא הפנימיות שבפנימיות, אז גם המילוי של המילה חווה, גם הוא מתחלק ב-19. 19 כפול 22. והנה, כשתכתבו את המילה חווה, אתם יכולים לראות שהפנימיות שבפנימיות היא תהיה גם כן 19. וגם הפנימיות של אישה זה 19 כפול 9. וגם אם תעשו כך, פנימיות שבפנימיות, זה גם מתחלק ב-19. אז זה דבר נפלא ממש. ובמקדש היה כלי אחד שנקרא ציץ, שהוא היה
בגד לתפארת, אבל הוא היה הצניעות שבצניעות, משום שהיה קודש להשם היה כתוב עליו. וזה הדבר הכי צנוע. מה הפלא? שהמילה ציץ זה 190, זה 19 כפול 10, אבל במילוי זה ממשיך להתחלק ב-19, זה 19 כפול 12. אם כן, ראינו את המילה אישה, ציץ, ענבל, שי. ועכשיו נראה באותיות האלף בית. אנחנו כותבים עכשיו את השמות של האותיות. האות א', המילוי שלה זה 19 כפול 14. למה? משום שהעולם נברא בסוד הצמצום. צמצום זה בדיוק בגימטריה א' במילוי. צמצום זה כוונה נסתר. ב' ג' ד' ה' זה גם מתחלק ב-19. זה ממש נפלא. גם המילה קץ זה 190. זה גם מספר על הצד הנסתר. הצלע. מה זה צלע בכלל? שזה גם 190. הצלע זה נקרא הצד הפנימי. לצלע המשכן, זה הכוונה מאחור. ואכן המילה אחור היא מתחלקת ב-19, המילה צלע מתחלקת ב-19, המילה חוט השדרה שזה חלק אחורי מתחלקת ב-19. שימו לב איך שהשפה מדברת ממש בשפת המהות. ועוד יותר מזאת. אנחנו אומרים שחורה אני ונבה, בגלל שזה צניעות, זה 19 כפול 19 כפול 2. ואם מקץ ימין, כן, סוף, 19 כפול 19. גוי מקרב גוי, מה זה גוי? מבפנים אנחנו לוקחים גוי, חלק הפנימי, זה שוב 19 כפול 19. מה נסתר? בבריאה, המילה הראשונה שערכה הוא 19, זה המילה בואו. מה זה בואו? זה המצב הנמוך ביותר, שהוא נסתר שבנסתר. זה יפה מאוד. הרי אמרנו שהעולם נברא בסוד הצמצום. אז בואו נראה. ברא אלוקים שמיים, זה 19 כפול 36. ואת הארץ, זה 19 כפול 37. והארץ הייתה, זה 19 כפול 19 כפול 2. מה עושים כאשר רוצים להבדיל דבר מדבר, כלומר מגלים את הצניעות? ויבדל בין, זה 19 כפול 6, המים 19 כפול 5, אשר מתחת 19 כפול 61, רקיע זה 19 כפול 20, זה החלק הפנימי, הרקיע זה מעל. וכשעוסקים ממש בצניעות שבינו לבין אשתו, הכל ב-19, על כן יעזוב איש, זה 19 כפול 30, את אביו ואת אמו. זה 19 כפול 46, אבל העיקר זה ביחד, 38 כפול 38. ואם תעשו רק ראשי תיבות וסופי תיבות, זה יהיה 19 בריבוע. או למשל, כאשר הכתוב רוצה לגנות באופן גורף את הבעיה הזאת שנקרא צניעות, התועבה הזאת בישראל, זה 38 בריבוע, זאת אומרת שזה 19 כפול 19 כפול 4. לעשות. המזבח הרי צריך לקחת את החלק הפנימי, לקרב אותו אל הקדוש ברוך הוא, זה 19 כפול 3. הצפרדעים. איוב, דניאל, גדעון, יש להם מחנה משותף לשלושתם. כולם מתחלקים ב-19, צדיקים שנראים בגלוי, אבל כולם בפנימיות, בהסתר. כולם נסתרים. מי הוא השבט האחרון מכל השבטים שהתורה מספרת בפרשת ניסים? נפתלי.
נפתלי זה 19 כפול 30. ואם יש 3 שורות, אז בנימין זה גם מתחלק. הוא חלק הפנימי משני הטורים האלה. גם זה מתחלק ב-19, גם זבולון מתחלק ב-19. סמדר למשל. סמדר זה מתחלק ב-19. דמה זה מתחלק ב-19, בגלל שזה חלק פנימי. הדמעות מגיעות מבפנים. והנה תראו כמה דבר יפה. כאן אנחנו רואים את המילה כתר תורה. ועכשיו אנחנו עושים את הכתר תורה, רק את החלק הפנימי של כתר תורה. זה 19 כפול 19 כפול 2. עכשיו אנחנו עושים את המילה 26, את הדבר הכי גדול, החלק הפנימי שלו. זה 19 כפול 32. ועכשיו, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. החלק הפנימי בתוך הגן, טוב ורע, זה מתחלק ב-19. והחלק הגלוי מתחלק ב-26. כמו שאמרנו, גלוי ונסתר, הם מתחלקים בדיוק לפי הערכים האלה. אגב, המילה החיים והדעת, כמו שיש כאן במילוי, זה 39 בריבוע. ברכת כהנים, שזה גילוי הנסתר, כאשר נכתוב יברכך השם, יברכך, יאר פניך אליך, יישא השם אליך, שלום, זה 38 בריבוע, כלומר שזה 19 כפול 19 כפול 4. אבל תראו כמה זה יפה. זה ממש מחולק בחלוקה פנימית. יברכך יאר וישמרך יישא ויחונקה, זה אותו דבר, זה 38 בריבוע. וישמרך יאר פניו אליך ויחונקה וישם, זה בדיוק 38 בריבוע. שימו לב, איזו תופעה מדהימה. יברכך ויחונקה ושלום, זה 19 כפול 19 כפול 2. אז הברכה, אין הדבר מתברך אלא מן הסמוי מן העין. ככל שזה יהיה סמוי יותר, זה יהיה יותר קדוש. ככל שהאינטימיות תהיה יותר גדולה, ככה הברכה תהיה גדולה יותר. גם בגלה עופה הכל מחולק שמה ב-19, אבל לא נרבה את הדיבור. נראה כאן על המוות רגע אחד. בחלל חרב במת, ככה זה כתוב בתורה. 19 כפול 19 כפול 2, זה ודאי. מה יותר קשור בסוד, בנסתר, יותר ממוות? בעצם אדם, זה גם מתחלק ב-19. בקבר, זה גם מתחלק ב-19. ויקבע, 19 כפול 5, ישמעאל וימות ויאסף, 19. סוד המשיח בצניעות. בתלמוד בפרק אחרון במסכת סנהדרין מגלה שיש למשיח 4 שמות. מנחם, שילה, ינון, חנינה. כולם זה 19 כפול 19 כפול 2. משיח בן אפרים זה 19 כפול 39. זה ייחוד הנגלה והנסתר. נפלא. אסתר. כמובן לא נוכל להרחיב את הדיבור ולהראות את הכל. זה יהיה מוגזם מאוד. אבל אסתר אומרת שהיא נסתרת. שזה הסוד שלה. ולכן אסתר ואביחיל זה באמת 19 כפול 19 כפול 2. אסתר בת אביחיל ומרדכי יהודי זה 19 כפול 19 כפול 4. זאת אומרת שזה 38 בריבוע. אסתר המלכה ומרדכי יהודי, והשני המילים שסוגרות את כל סוף המגילת אסתר, זה שוב 38 בריבוע. דברי הפורים זה 19 כפול 29. המלך, שכאן כולנו יודעים מי זה המלך, המלך העליון, זה לא המלך התחתון, זה 19 כפול 5. ממש נפלא. המילה אסתר
נמצאת בדילוג 4, מתגלות במילה מלכה, עסקה. וגם המילה מלכה וגם המילה עסקה מתחלקות ב-19. אם כן, ראינו שבאסתר המלכה מופיע הרבה מאוד 19. אבל הדבר היפה ביותר זה מלכה, אבי, עסקה ותהי שרי. כולם ב-19. מלכה זה 19, ואבי 19, ועסקה זה 19 כפול 5, ותהי שרי 19. והדבר היפה ביותר זה המילה מלכה, שגם הגלוי וגם הנסתר מתחלק ב-19. מגילת אסתר, רק המילוי של המילה מגילת מתחלק ב-19 כמובן. נפלא מאוד. מאוד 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 נפלא. אם כן, ה-19 הוא מכוון לצד הנסתר. וזה פלא, שיש דת שהיא מגונה מאוד במסכת הצניעות שלה, שהיא מדברת על דברים מגעילים שיש בגן עדן בנושא הצניעות. הדת האסלאם. את יודעים איזה מספר היא אוהבת מכל המספרים? את ה-19. אז זה מה שאמרנו. כשהמספר עובד, הוא מגלה בדיוק את המהות שלו. המלחמה בעולם הצניעות הוא במספר 19. ולכן עלינו להתקדש בקדושתה של אסתר ולגלות את כל הנסתר. נכנס יין, יצא את הסוד, ונזכה בעזרת השם לגילוי המאור הגדול של השכינה בארץ, בקדושה ובטהרה.